חצי שנה אחרי השחרור מצה"ל, ייסדתי יחד עם כמה שותפים את המכינה הקדם צבאית תבור, שבעצם היום התפתחה למדרשה למנהיגות ציונית. יש לנו שלושה ערכים מובילים, מצוינות, שמחה, אהבת ישראל. אחרי שלוש שנים כאלה, בעצם אותו צעיר, שלצערנו הרב, בתיכון לא נחשף לשיח ציוני מעמיק, ולא נחשף לזהות היהודית, בעצם זה מאפשר לו לבנות איזושהי תשתית זהותית יותר חזקה. השנה השנייה של המכינה, כראש מכינה, הצטרפתי גם למכללה למדינאות, שהייתה בעיניי תחנה מאוד משמעותית. אלמלא המכללה למדינאות, מבחינה אינטלקטואלית, הייתי חשוף אך ורק למה שבעצם עובר במוסדות האקדמיים הפורמליים, שזה בעצם הגישה הפוסט-לאומית, שמי שרוצה לבנות השקפת עולם על יסודות איתנים, זה לחלוטין, לחלוטין המקום, במכללה למדינאות, התחילה תנועה. זה בעצם חבר'ה שבמידה כזו או אחרת יש להם מוטיבציה מאוד מאוד חזקה להשפיע על דמותה העתידית של מדינת ישראל, להשפיע על עתיד הציונות, להשאיר את היהדות ככוח שהוא כוח רלוונטי, שהוא מעשיר, שהוא מעניק חיים, שהוא מהווה מסד לבנייה של קהילות ואחרי זה לבנייה של אומה. אנחנו רואים שזה לא רק שיש להם שאיפה, זה גם קורה.